אוקיי, תקשיבו, בואו נגיד את כל הסודות של כל אחד. אני אתחיל. תתחיל, תשאל את שלום. מה הסוד הגדול שלך? הוא אוכל חינם. תשאל אותי, תשאל אותי. מה הסוד הגדול שלך? לפני יומיים אני הלכתי כשההורים שלי לא היו בבית, נכנסתי למגירה של אבא שלי כי הוא שוטר וגנבתי בקטנה. ואני אראה לכם, והבאתי את המחסנית עם הכדורים. זה אין זה. זה המחסנית. לא, מסוכן, לא! זה כמו תראו. תראו. זה אף מעגל. אני אתן עוד אחד. אז תביא, אני רוצה, תביא. לא!